יונתן כהן, בן 26, ממושב בית עריף, ליד שוהם. היינו אצלי בבית, אני ועוד חבר, ניב. חיכינו לשתי חברות מראש העין, ניקול ומיתר. אמורות לבוא, ואנחנו אמורים לצאת למסיבה. סביבות 11-12 בלילה, אנחנו מחכים להם אצלי, והן מגיעות. ניקול בדרך עשתה תאונה, נכנסה בשועל, או לא יודע מה. כבר הערב התחיל לא טוב. אמרנו, טוב, לא קרה כלום, נעמיס את הציוד לאוטו ונצא. נוסעים, עוצרים לתדלק בתחנת דלק, היינו אמורים להביא כל מיני מים וקרח וכאלה. על התחנת דלק, על המכל שאנחנו מתדלקים בו, רשום, את עוד תתחרתי על זה, לניקול. וניקול קוראת את זה ואומרת, יש לי הרגשה לא טובה. נראה לי אנחנו לא צריכים ללכת. אז ניב אומר לה, תבואי בלי ציפיות ויהיה סבבה. מגיעים למסיבה, נכנסים, עד 6:30 אנחנו בטופ של חיינו. כאילו בשיא של השיא. 6:30 מתחילים טילים ראשונים. אני לא יודע, שמעתי אנשים אומרים צבע אדום, לא היה צבע אדום. אין שם צבע אדום. לא היה אזעקה או משהו. פשוט טילים התחילו להתעופף כזה בשמיים, קצת בומים. ואז כאוס, כולם, יש כל מיני סוגי אנשים. יש את האלה, אני נגיד לא, אני עוד המשכתי לרקוד, עוד לא הבנתי מה הלוז. מלא בחורות צורכות, כאלה שהם על הרצפה, כאלה שהם כבר בורחים, כאלה עוד טילים, עוד אין כלום. אז התחלתי לאסוף את החבר'ה, לחפש את כל החבר'ה, להחליט מה עושים. כי הבנו שהמסיבה לא תחזור, טילים כאילו לא תחזור המסיבה, ככה או ככה. התקדמנו לכיוון המקום שלנו, הפינה שלנו. מיתר, בהתקף חרדה מהרגע הראשון עד הסוף. היא כבר שם הייתה בלחץ, אני רוצה הביתה. עכשיו היא באה איתי באוטו, אז השתדלתי, כאילו, מה שהם רוצים נעשה. כל האנשים עוד מקפלים כאילו את האוהלים שלהם בכיף, בלאט, חלק רוצים להישאר, חלק עוד... כל אחד בהחלט, חלק פתחו מסיבה בכלל בחוץ, במכוניות. ראיתי את ניב בדרך, תוך כדי כל הבלגן, כולם רצים. ניב אמר לי, הוא היה בקנטה אחרת, עם חברים שלו מתל אביב, ניפגש באוטו. סבבה. אוסף את ניקול ומיתר, קפלים מהר את הציוד, מזל שלא הבאנו הרבה דברים, ומתקדמים לכיוון האוטו. והיה עוד חבר שהיה איתנו, גלעד, שהוא חבר מהבית, והוא הציל גם את המצב הרבה פעמים, הוא יוצא לוטר. אז הוא קצת, יש לו ראש קרבי כזה. אני בא לעשות הקוד, להניע את האוטו, האוטו לא מניע. עושה את הקוד נועל, כבר ננעל לי הברקס, ננעל הכל, ומיתר בינתיים צורה, נו, תניע את האוטו. גלעד כזה מביא לי סתירה, אומר לי, אני יוצא רגע לעשן סיגריה, יש לך 10 דקות להניע את האוטו. ולא הניע, כבר נעלתי את האוטו, דרשום לי דקי, not accept, כאילו אין גישה, המפתח לא עובד. דופק עליו, מפרק פלסטיקה של האוטו, לראות איפה אולי יש מקום כן למפתח. לא מניע. יוצא החוצה לעשן סיגריה, ואז כבר מתחילות יריות. אתה שומע כבר, מתחיל לשמוע צרורות כאלה. אתה עדיין לא יודע מאיפה, כזה מקיף אותך כזה, אתה שומע יריות, אולי זה עכשיו שאני חושב אחורה, אולי מבארי, אולי מרעים. חברה מתקשרת, קארן, והיא הצליחה לצאת, היא יצאה בין הראשונות, היא אומרת, אתה לא יוצא עם האוטו מהמסיבה, כאילו כל מי שיצא ראשון מת, כל מי שיצא ראשון, יורים פה בכולם, אל תצא עם האוטו. איך שיש לי את הידיעה הזאת, אני נכנס לאוטו, עושה את הקוד, האוטו מניע. מתחילים, לא יודע, לשלחל אחרי אנשים, ופה כבר יש יריות, כאילו, ברקע. אתה עוד לא מייחס חשיבות, אתה לא מבין עדיין מה קורה, כאילו, אתה אומר, גם בכל שלב בסיפור הזה אתה לא מבין מה הולך, גם אחרי 4 שעות אתה חושב שיאללה, זה כמה מחבלים, לא יודע, נטרלו אותם ונגמר. אבל גלעד כבר שמע את היריות, הוא כבר הבין, בגלל שהוא היה בלוטר, הוא אמר, כאילו, הוא כבר התאפס כזה, חשיבה צבאית כזאת, אתם איתי, אתם בלה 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 בלה. מתחילים לצאת לכיוון הכביש, ואז אם יצא לכם לראות סרטונים, היה שם כמו צוואר בקבוק כזה. אני עומד בצוואר בקבוק עם כולם, פונה ימינה לכיוון רעים. היה רכב צבאי אחד ורכב משטרה אחד, שהם חסמו את הציר, כאילו אי אפשר היה לנסוע לרעים. הגענו אליהם, זה הפקק כזה שהוא סללום כזה. מגיע לשם, אומרים לנו, הציר חסום, תיסעו לכיוון השני. מסתובבים לכיוון השני, עוד איזה 300 מטר, גם שם, הציר חסום, תסובבו לכיוון השני, ואתה בלופ כזה של איזה חצי שעה.
ואז כבר נהיה שם כמות גדולה כזאת של מכוניות, אנשים אחד על השני, כבר אין לך אפשרות לזוז עם האוטו. ואז ראינו, כבר אנשים התחילו לצאת מהמכוניות שלהם, חלק אנחנו רואים ששוכבים בוואדי, כאילו כל אחד כזה כבר, לא יודע, נבהלו ממש, ואתה מבין שאתה לא תצטרך לנסוע עם האוטו, כי אין פה אנשים במכוניות, אז אתה סתם כאילו יושב באוטו. יצאנו מהאוטו, שוכבים קצת בוואדיות, ומחכים כאילו שיגמר האירוע, ולא יודע, משהו יקרה, צבא, מישהו יבוא. ואני סקרן כזה בכללי, הם נשארו שם, אני התחלתי ללכת לכיוון איפה שראיתי את המשטרה והצבא. מתחיל ללכת, ואז כאילו אני כאילו מבין את הגודל שלה, כאילו אנשים כאילו מתחילים לרוץ אליי עם כדורים בגוף, ואז אתה מבין כבר שטוב, יש כאן אנשים גם נפגעים. וכאילו כל הזמן הזה זה קרב כאילו יריות מטורף. כאילו הכדורים עוברים, פוגעים במכוניות, לא פוגעים, אנשים רצים, צרחות של בחור, כל זה ביחד כזה. אנשים מתחילים לרוץ עם כדורים בגוף אליי, וכאילו אומרים לי, כאילו, תובב, רוץ לצד השני. רץ לצד השני, בא לגלעד בשקט, אומר לו, גלעד, אנשים פה כבר עם כדורים בגוף, בוא ניקח החלטה, משהו. החלטנו הוא אמר לי, תחפש, כאילו, אל תגיד בשום שלב לבנות, כאילו, מה הלוז, ותמצא את ניקול. נכנסתי באיזה ואדי אחרת, אני רואה אותה, ניקול הייתה וכל הזמן היא הייתה באופוריה. היא לא הבינה מה הולך עד סוף האירוע, כאילו. זה היה מזל שלי, כי אני הייתי איתה אני בכללי לחוץ והיא הרגיעה אותי כזה. מצאתי את ניקול, היא אומרת לי איפה מיתר, שמתי אותה אצל מיתר והחלטנו החלטנו לרוץ לכיוון השטח הפתוח עם כולם. רצנו לשטח הפתוח איזה, נגיד 500 מטר, אולי חצי, כאילו אולי קילומטר. והיה שם בסוף השטח הפתוח כמו ואדי כזה. גם בשטח הפתוח היה פקק של מכוניות. יושבים שם איזה 20 דקות, גלעד מחבק את הבנות, כולנו ועוד מלא אנשים שאנחנו, כאילו, שאין לנו מושג, ואנשים רצים בדרך, ואנשים נכנסים באנשים, אנשים דורסים אנשים, כאילו, שם כבר היה טירוף. ואז אני כזה מחליט, אני אומר, טוב, מה הלאה? אנחנו צריכים להגיע הביתה. איך מגיעים הביתה? אני צריך אוטו. כאילו, הסתכלתי על איפה שהיה את הצוואר בקבוק הזה, ידעתי שהאוטו שלי שם, אבל ידעתי שהוא חסום, שזה גם עוד נס. ידעתי שלא אוכל לצאת עם האוטו, אבל אתה לא חושב על זה באותו רגע, אתה אומר, אני צריך אוטו, במקסימום אני כאילו אגנוב וזה אוטו אחר. מציצים מהוואדי, יש גם לפעמים הפוגות כאלה של אש, לא ידענו, עכשיו אני כאילו, כשאני חושב אחורה, פשוט הבנתי שפשוט הרגו את כולם, אז כאילו אין אש חוזרת, כאילו, היה בהתחלה, רק בהתחלה היה אש מכוחותינו, אחרי זה מפה 6 שעות לא היה רק טבח, כאילו. מציצים כזה לכיוון המכוניות, אני ואני אומר לגלעד, גלעד נראה לי אני הולך להביא אותו. ואז הוא צורח עליי, אל תשחק את הגיבור, ואתה עדיין גם לא מבין מה קורה, חשבת שנגמר האירוע. מסתכלים לכיוון הצוואר בקבוק הזה, אני וניב אמר אני אבוא איתך. סבבה. מסתכלים, רואים עוד פה ראש, שם ראש של בן אדם כאילו שמתחבא בשיח ליד, אז אתה אומר, טוב, יש שם חיים, יש אנשים שם שחיים. אז אולי כבר המקום בטוח. יוצאים מהמחבוא שלנו, איך שאנחנו יוצאים, כאילו כדורים שורקים לנו כבר מעל הראש, אנחנו מבינים שכאילו מכוונים עלינו, עליי ועל ניב. וכבר יצאנו מהמחבוא, אז אנחנו מכוונים לאוטו. עכשיו זה כמו אם יצא לכם לראות גם גומות כאלה של כמו בורות כאלה, שזה לא נראה עמוק בסרט, זה ממש עמוק, כאילו אתה יכול לשכב שם בן אדם וכאילו זה כזה מציל אותך. אז בחצי קילומטר הזה לאוטו, אתה רץ, יושב, קם, כאילו אתה מנסה לתעתע גם אותו, את מי שיורה עליך, וכולם בורחים משם ואתה רץ לשם. עכשיו כאילו אני חושב, כאילו איזה דפוקים אנחנו שבכלל חשבנו ללכת לשם, אבל לא הבנו באותו זמן מה, שזה כאילו ככה. אני כאילו, אתה בלחץ, אתה עושה את כל זה כאילו בסטרס, ובינתיים כאילו התחבאת, קמת, ואני מתחיל לפתוח מכוניות. קודם כל, שהגענו לשם, שם כבר כולם מתים. כאילו הצבא שהיה בהתחלה, אתה יודע, אתה מסתכל כזה, הצבא כבר הם לא בחיים, המשטרה שהייתה שם לא בחיים, הרבה אנשים במכוניות לא בחיים, הם פשוט כאילו עברו כנראה אוטו, הרבה אנשים שפצועים מאוד מנסים ללכת. ואני מתחיל לפתוח רכבים, אתה משתדל לא להתייחס לזה, כי אין לך זמן גם להציל מישהו, ואין לך זמן לדבר עם מישהו. כאילו, הכל החלטות של רגע.
מצליחים להגיע לאוטו, עולים לאוטו, לא יודע, בנס, רווח בדיוק לאוטו לעבור בין המכוניות לשטח, כאילו. עולה, עושה את הקוד, מניע, מתחיל לנסוע לשטח לכיוון איפה שברחנו לוואדי הזאת. מגיע לוואדי, מיתר, ניקול וכולם עולים. ואז אמרתי לך, גם שם היה כמו צוואר בקבוק כזה, גם בשטח, ואנחנו היינו בין הרכבים האחרונים. אז כאילו יש לי ג'יפ, אז רציתי לעקוף לפחות איזה מספר מסוים של רכבים, שאם מישהו, כדי לא למות ראשון, אין לך אופציה אחרת. אז הצלחנו לעקוף איזה 20 מכוניות בדרך, ואז יצא שאנחנו כאילו באמצע הטור. כאילו לא בהתחלה, לא ראשונים לחטוף כדור, לא ראשונים מפה לחטוף כדור, אנחנו באמצע. ואז התחילו, 2 טנדרים באו מאחורה, טנדרים משינגנים עם קלאצ'ים, ופשוט כדורים כאילו שורקים, יורים בכולם. מתחילים לרסס עם כולם עם הטנדרים ולבוא על המכוניות, ואני הייתי אחרי איזה 20 מכוניות. ואז אתה רואה כבר אנשים עוקפים, קודם כל אתה רואה כבר אנשים דורסים אנשים בחורות מתעלפות ולא, אין לך מה לעשות, אתה לא יכול, אין לך שנייה להציל אותה אפילו. ואז ראינו שכבר אנשים עוקפים אותנו ברגל, ואנחנו עם ג'יפ, אז אמרנו בוא נפרוק מהאוטו, כאילו אין ברירה, וכבר התחילו לרסס גם את המכוניות, התחילו כבר לראות על האוטו. ירדנו מהאוטו, ואז גלעד היה עם מיתר כל הזמן, הוא רץ לאיזה פרדס שהיה איזה גם חצי קילומטר לכיוון ההוא. ואנחנו מתחילים לקפץ בין הגומות, אני וניב, וניקול עוד בסבבה. כאילו ניקול עוד לא קולטת מה קורה. כאילו היא הולכת כזה ברגוע. ואז היה איזה שלב כזה שממש הכדורים כאילו על הראש שלך, שאתה רואה שמכוונים עליך, ואם ראיתם את הסרטון של ה-500 איש שרצים ביחד בשטח הפתוח, זה הסיטואציה עכשיו שאני מדבר עליה. נשכבנו בגומה, אני נשכבתי כאילו בגומה, וכאילו אנשים רצים מעליך, אנשים נופלים, אנשים זה, ניב היה בגומה לידי, וכל אחד מחשבה, כאילו מה עושים? התפללתי תפילות שלא התפללתי, אני בא מבית דתי, לא התפללתי בחיים תפילות כאלה, הבטחתי לו הבטחות, התפללתי זה, והבנתי כבר מה קורה, והתחלתי כאילו להיפרד כזה בטלפון, זריז, אוהב אותך, זה כל מי שאתה יכול, גם אתה נפרד עם עצמך, לחברים וזה. ואז אני מתחיל לחשוב עוד פעם, אולי אני אצליח עוד פעם לחזור לרכב, לגנוב את הרכב של עצמי, כדי, לא יודע, להגיע לאנשהו. אני קם ונתקעתי. נעמדתי ונתקעתי כזה, והתחלתי כאילו באופוריה כזאת. הסתכלתי על הרכב, 2 טנדרים כאילו באים לכיוון שלך, כולם רצים אליך, ואתה בסרט עכשיו. כאילו נתקעתי, נעמדתי פשוט באמצע השטח. בשלב הזה ניב כבר כאילו הלך, אני העדפתי כאילו לחכות קצת לניקול. נעמד ואני תקוע. מסתכל על הכל, אנשים מתחילים ליפול, אני מכוון כזה לרכב, כאילו גם שקט, נהיה לך דממה כזאת בראש, אופוריה כזאת, אתה שומע את המחשבות שלך רק. והכדורים שורקים, ואתה לא מקבל כדור, ואין לך מושג, אין לי כאילו מושג איך אני לא מקבל כדור, כאילו אתה רק תכוון ואתה הורג אותי. ואז גלעד ראה את זה מהפרדס כנראה, הוא צעק לי, יוני, הבן זונה, תסתובב, תרוץ, איזה... כאילו, העיר אותי כזה בקול הרבה יותר גבוה, כאילו, הוא צרח עליי. ואז כזה התאפסתי לרגע, אמרתי לניקול, כאילו, יאללה, ניקול, זריז. וניקול נפלה בדרך, כאילו, הרבה פעמים גם, כאילו, היא קמה, נפלה גם, כי זה גם בורות כאלה קשים, ניקול גם נחבלה כזה בדרך. והתחלנו לרוץ משם, הבנו כאילו שכבר אוטו אין, ונרוץ. ובשלב הזה כבר כל אחד לעצמו, כאילו, גלעד לבד, אני יודע שהוא בערך חצי קילומטר ממני ימינה, ניב, לא ידעתי איפה הוא כל הדרך עד הסוף, ואני עם ניקול כזה, מתחיל מסע כזה. מגיעים לאיזה פרדס, וגם בביפו אתה כבר מבין שכל אחד כזה לעצמו, ואין ויכוח, אתה לא תראה שם אנשים מתווכחים. בפרדס הזה גם אתה מתחיל כזה להתמהמה, לא מבין עדיין מה הולך, אנשים יודעים, כאילו כל הזמן הזה יש כאוס כזה ויריות וזה, וזה כבר, זה כמעט 3 שעות לאירוע כבר. היה איזשהו שלב שרציתי ללכת התחלתי לחשוב כזה צבאי, כי אני לבד, גלעד לא איתי. ואמרתי, טוב, אני יודע שיש פה בסיסים, אני אולי אתקדם לאיזה בסיס, לאיזה יישוב. בכל הזמן הזה ששכבתי, שלחתי גם לחברים מהבית ולאחי מיקום בזמן אמת. ואמרתי, תפתחו חדשות, אני כאילו לא יודע מה הולך פה. ואני אומר, טוב, אולי נתקדם לכיוון רעים. לא יודע, אני יודע שיש שם יישוב ויש בסיס, מה יותר בטוח מבסיס? אני מתחיל להתקדם לרעים,
וחבר מהבית מתקשר אליי, אומר לי, יוני, אתה לא בכיוון הנכון. כאילו, סתובב, כאילו, בצרחות. כאילו, סתובב, אתה לא בכיוון הנכון. צד שני. אומר, טוב, אולי אני אלך ליישוב אחר. ואז כאילו מתחיל, הוא מתקשר אליי עוד פעם, אומר לי, כבוש. אני אומר לו, מה כבוש? מתקשר, הוא אומר לי, זה כבוש, זה כבוש. ואז אני אומר לו, מה? ואז אתה כבר שם, אתה כבר לא יודע מה קורה בחוץ. אתה אומר, מה זה כבוש? מה, נכבשה המדינה? כאילו, אם היה לך בהתחלה מטרה להגיע הביתה, כבר אין לך מטרה להגיע הביתה. אתה מבין? אני רוצה לברוח לחול. כאילו, אני מבחינתי המדינה כבושה עכשיו. גם אתה רואה באיזשהו שלב עזתים, כאילו כבר, כאילו עזתים, אזרחים, מעזה, כאילו, מטיילים שם, כאילו זה הבית שלהם. ואתה מתחיל כזה מסע בין פרדסים, נשכב באיזה פרדס כמה זמן, פתאום היריות, אתה מרגיש שהן כבר יותר קרובות אליך. היה גם שוטר בדרך שרץ אליי, הוא יודע, הוא החבר'ה שלו כבר מתו, והוא יודע שהוא לא יכול לעזור, כי הוא עם אקדח, זה משחק ילדים לעומת מה שהיה להם שם, היה להם שם RPG, היה להם שם הכל. והוא אומר לך, תעשה מה שאתה יכול כדי לשרוד. והוא הכווין את כולם לשמש, כאילו אותי לפחות. ואז יש שלבים כאלה של חשיבה, בדרך אתה פתאום מתחיל לשמוע יריות יותר חזק, אז אתה אומר, טוב, אני ראיתי קבוצה נגיד של 50 מהאיש הולכים על שביל, אני אצמד אליהם, שמישהו אחר יקבל כדור, אין לי אופציה אחרת, אתה מבין? ואז אתה אומר, טוב, אני מטרה, אז אני אברח מהם קצת, ואז אתה הולך עוד פעם לבד. וכל הדרך אתה, החלטות כזה שאתה מחליט עם עצמך כדי לשרוד. היה גם איזה שלב שראינו מיגונית כזאת בדרך, שנכנסנו למיגונית, ואז ניקול אמרה במיגונית, אמרה לי, לא סבבה פה המיגונית, לא יודע, אנחנו מטרה, יהרגו אותנו. בוא נלך למקום אחר. ואז עוד פעם, כאילו התקדמנו קדימה. ככה, זה כל ההחלטות שהיו. היה שלב ששכבתי מתחת לכבשים בכלל. איך הגעתי לכבשים אני לא יודע. אתה לא סומך על אף אחד. גם על אנשים שהיו איתך במסיבה אתה לא סומך. אתה לעצמך. ואחי אומר לי, אתה כאילו מגיע הביתה, לא משנה מה אתה עושה, תרצח מצידי, תגיע הביתה. ומגיעים טנדרים פתאום סתם, או טנדרים של אזרחים, או טנדרים של אנשים שברחו, או חמאס, ואתה כבר לא יודע מי זה מי. לא מבין את גודל האירוע, אבל מבקש שמישהו יציל אותך. אתה כאילו, מתקשר למשטרה, התקשרתי מיליון פעם, לא ענו. ענו לי פעם אחת, אמרו לי פשוט שער איפה שאתה, מישהו יבוא, לא בא אף אחד. היה שלב שהסתכלנו גם אחורה, ופתאום היה טנק באיזשהו... היה שם טנק, אני לא יודע איך להגיע לשם טנק, אבל... טנק שגם שאכל קיבל RPG. בכל שלב, תראה, אני לא מספר על הפצמרים, כי זה כאילו הכי פחות מפחיד, אבל כל הזמן הזה פצמרים נופלים, כאילו, כן? כאילו יש, כאילו, כמו שאתה רואה בסרטים, פה האדמה קופצת, פה האדמה קופצת. זה קורה כל הזמן, אבל אתה לא מייחס לזה חשיבות, כי זה החלק הכי פחות מפחיד בכל הכי מפחיד זה היריות של הקלאץ' והקולות שלהם, הדיבור שלהם מפחיד. והם מתחבאים, הם הולכים כאילו מפרדס כזה לפרדס, וכל הזמן הזה אומרים לי, פשוט אתה לא נכנס ליישובים, רק תשאר בשטח מצדנו עד 1-2 בלילה, עד שמישהו אחר יציל אותך. ובאיזשהו שלב כבר אין לך רוק, אתה רוצה לשחזר רוק. אז אתה מתחיל לדחוף אצבעות לפה סתם כשיהיה רוק, היה שם פומלות כאלה, מתחיל לנעוץ פומלות באיזה מטה, טפטף, שיהיה לך משהו. אנשים שמתחלקים איתך במים שלהם. בסוף הצילו אותנו, אותי ואת ניקול הצילו ממושב פטיש. הצילו אותנו, אזרחים. לא היה צבא גם פה בשום שלב. דרך השטח הביאו אותנו, וכל פטיש היו פשוט ברחוב. כאילו כל האזרחים שגרים בפטיש היו, כאילו זו סצנה מטורפת הייתה. כולם היו על הגדרות שלהם, של הבתים שלהם, ואנחנו נכנסנו דרך השטח כמו כבשים. עם עגלה ענקית כזאת, וכולם ברחוב, וכאילו מוחאים לנו כפיים, ואנחנו לא רואים, לא שומעים, כאילו. ובשנייה שעלינו לטנדר הזה, ניב פתאום היה לידי. אז כאילו ניב גם שרד, ניב מתחילת הסיפור. ואז חיכינו לגלעד ומיתר, שגם בדרך, לא הזכרתי את זה, אבל גם בדרך אמרתי לו, שאמרו לי לרוץ לכיוון השמש, אז אמרתי לו גם, תכוון לשמש, כאילו. אז הוא גם הצליח להגיע לפטיש. והתחלנו לפתוח חמ"ל כאילו כזה של מי אנחנו יודעים שהוא בשטח שהוא נהרג כבר, מי אנחנו יודעים שהוא בשטח שהוא פצוע, מי אנחנו יודעים מי לא מוצאים אותו, מי אנחנו יודעים שפה. התחלנו כאילו לעשות ממש רשימות של כל דבר, נהדרים פצועים, מי פצוע, מי בשטח, מי בבתי חולים, מי בזה. כל הזמן הזה גם חיכיתי, כאילו יצאתי מפטיש עד שלא ידעתי שהיה לי עוד 2 חברים שהם היו בפנים, ניטאי ואיתמר. שהם גם יש להם סיפור מטורף משל עצמם.
אז עד שממש לא דיברנו איתם והם הודיעו לנו שהם בדרך הביתה והכל, לא יצאנו מפטיש. בסוף, העלו אותנו על אוטובוסים לבאר שבע, שגם שם היה פתאום צבע אדום בדרך, ואז פתאום יצאנו, ואז אמרנו, אתה יודע, אנשים שם, כל מי שהיה שם כבר בסטרס, כאילו הוא כבר לא סומך על... הוא עכשיו, הוא במערב פרוע עכשיו. אתה יוצא שוכב על הרצפה ואתה אומר, איפה אני? כאילו, מה קורה? הרגע סיימתי, כאילו, איך זה עוד? היה לי אופוריה של שעתיים של שקט. וזה לא נגמר. הגענו לבאר שבע, מבאר שבע דיברנו עם אחי כבר, שהוא יאסוף אותנו מתחנה מרכזית. חיכינו פשוט לאוטובוס בתחנה מרכזית. שם ביקשתי מאחי שיבוא כאילו עם נשק, מישהו עם נשק. כי אני בראש, כאילו, גם תל אביב כבוש, כבר לא יודע. אני לא יודע מה קורה בעולם בחוץ. כאילו, נחבא לי הטלפון כבר באמצע השטח. אחי מגיע למטה, מתחבקים חו וחו, בן דוד שלי עם הנשק, שלוף כדי להגן, ואנחנו עדיין בסטרס של האירוע, אני וגלעד. כאילו, מיתר הלכה חבר שלה בא לקחת אותה, ניקול באו לקחת אותה, ואני וגלעד היינו עם אחי, ואנחנו בסטרס, כאילו, אנחנו עדיין שם, אתה מבין? הגעתי הביתה, ישנתי כמו שלא ישנתי נראה לי בחיים, כאילו, פשוט רסקתי, קמתי, לא הצלחתי, בקושי הלכתי, כנראה, כאילו, רק הבנתי את הדרך שעשיתי אחרי זה, נכנסתי למפות, ראיתי שהלכתי איזה 30 קילומטר, וזהו, ואז רק הודעות על חברים שפה, על חברים ששם, על אנשים כאלה, אנשים שרקדת איתם לפני דקה, שאתה זוכר אותו, בן אדם שרצת איתו, אתה זוכר אותו. היו הרבה אנשים שהצילו אנשים, והיו הרבה גם שלא הצילו אנשים שלא היה להם, שאין לך שם שום אופציה, הכל החלטות של רגע. אבל נגיד ניקול, אני יודע שהיא הצילה אותנו גם באיזה מקרה עם מיגונית, כי שמעתי שהיא התפוצצה אחרי איזה מיגונית אחת, והיא בדיוק לא הסכימה להישאר שם. המזל גם שהייתי עם ניקול, היא הייתה רגועה כל הדרך. היא כאילו, לא שאני הייתי לחוץ, ואני בכלל מופתע על עצמי שהייתי קר רוח ככה, כי אני הכי לא. אבל הבנתי, כאילו, אתה יודע, שהכדורים שורקים לך כבר מעל הראש, אתה אומר, טוב, אין לך אופציה אחרת. יש גם הרבה מחשבות שאתה בדרך חושב, אם חוטפים אותי, מה אני אומר? אני כבר הכנתי בראש משפט. אתה אומר, אני אחטוף לו את הנשק, אני אעשה משהו. או שאם אני כבר חוטפים אותי, אני לא נחטף בחיים. גם ניקול, הגענו להסכמה, כאילו, אנחנו לא נחטפים. אם קורה משהו, אם מגיע איזה מצב, נותנים בראש ועדיף למות, כאילו. אתה מבדיל גם בין הצלילים מתישהו. באיזשהו שלב בשטח אתה מתחיל להבדיל גם בין הצלילים. כי אנחנו, שזה ירי מאצלנו, זה ירי מבוקר כזה יותר. זה בודדת, זה טק, טק, טק. אתה יודע שזה טוב, יריות שלנו. הם יורים כמו מחבלים. רק להרוג, לא מעניין אותו. יש להם מלא סוגי נשקים היה שם שלשות, כאילו עם... יש מישהו עם נשק כזה, כאילו. ואתה יודע שזה לא צבא. ויש את הקלאץ', שהקלאץ' יש לו צליל כמו של שתי עצים כאלה שמתנגשים. יש לו כזה טה! זה כאילו צליל מפחיד. ויש לך את המשינגנים שזה כזה סאונד עמוק כזה. טו-טו-טו-טו-טו-טו. אתה שומע את כל זה. סרט, הייתי בסרט. אנשים ששואלים אותי מבחוץ, הם אומרים לי, כאילו, מה חיה וזה? מה עברת וזה? אז אני אומר לו, ראית סרט של השואה? תכפיל כזה באיזה 4. אני יודע על סיפורים של כאילו מטורפים שם שהיו. מישהי שהרגו את החבר שלה לידה, וכאילו ירו לה בשתי הרגליים, ונתנו לה לראות אותו. והיא חיה היום. הוא לא, אבל היא חיה. אתה מבין, כאילו, זה התעללות ברמה, כאילו... קריטות ראשים, קריטות אצבעות, הכל היה שם. אונס. אונס של גופות, את כבר מתה. השחטת גופות, יש כבר גופה, סתם הם הולכים, שמים לידה רימון, ממשיכים. כאילו סתם בשביל שלא יזהו אותה. ועוד אין לך זמן להקל, ואנחנו עוד נעכל את זה. עוד אין זמן להקל.